ושלום לכולם, כאן איתי, והיום אנחנו בעוד פרק של Survival Games, פרק 11. היי. אני עכשיו מביאים דילים שלהם את הקול שלי קצת מוזר, זה בגלל שאני מציין בבוקר, שבע בבוקר. וואו, צריך להנמיך את הסאונד. להנמיך הכל. טוב, אני במפה דוקס, מפה שהיא בסדר כזאת, היא לא הכי טובה בגלל שזה מפה קטנה מדי, הכל פה סגור, אין לי מקום לאחבר. טוב, הזמן שרציתי לדבר איתכם זה, מה? אני לא חיים. מה שרציתי לדבר איתכם זה על מה שאני מחכה לספיישל 100 סאבים, למרות שאני לא רוצה לחכות עד 100 סאבים, מצידי לעשות אותו עכשיו. אני מחכה, אני שובר אותו, אני יכול. אני גדול. וגם אותו. הופה, מה אתם באים? סתומי. טוב. על ספיישל 100 סאבים, למרות שלא רציתי לעשות אותו ספיישל 100 סאבים, הוא יכול להיות שאני קצת אחכה. כן, כמו שכולכם, רובכם, תהיו שמחים. אני עושה שרת יוטיוברים חדש. אל תדאגו, אני יודע לנהל שרת יוטיוברים, לא כמו ה... רגע, הטלפון? חברים. לא כמו כל האלה שמשתמשים בלי שאף אחד לא יודע, בלי צ'יטים. אני יודע להיות אדמין בשביל יוטיוברים, אני יודע איך הוא אמור להתנהל. בוא נהרוג אותו, למה אתה מסתובב מאוד? גם אתם שמים לב שאני רועד כזה? מה יש לי רמה? לא, אני לא אחשב. מה? אז אני יודע לשרת יוטיוברים, אני מכיר את כל אלה שעושים גיי מוד בהתחלה, אני מכיר את זה. זה מסריח, אבל תאמינו לי, אני יש לי כבר ניסיון, אני כבר הייתי אדמין, הייתי גם בשרת יוטיוברים וגם הייתי אדמין בשרת יוטיוברים מכיר מיינדפן קייל, זה השרת יוטיוברים שהיה לי עם יארין, הייתי אדמין איתו, ויכול להיות שעכשיו יארין הוא לא יהיה אדמין ורק אני וסגי נהיה אדמין, כי מי שהביא לי את הרעיון זה סגי, תודה. זה, אני מצאתי רעיון לספיישלים ולספיישל 100 סאבים, זה הרעיון, אבל אני לא יודע אם אני רוצה לעשות את זה לספיישל 100 סאבים. מה נראה? טוב, אז בואו נלך. מה זה, אין כאן אנשים, הם חולים בראש? אני אביא ה-IP היחיד. יש כאן שסטימוניה לקחו. וגם לאיזשהו ספיישל רציתי לעשות משחקים עם סאבים, אז אם אתם תרצו אני אעשה את זה, אבל אני לא עשיתי את זה בגלל שאני חשבתי שזה היה סתם בזבוז, בגלל ש נגיד אין לי הרבה צופים, יש לי צופים אבל לא הרבה, אבל לא משנה. מה הוא עושה? מה הוא דפוק? דרך כך, לא! איזה טעות, יצאתי ולא יצאתי, סתם. טוב, אז אנחנו נעשה לשם לגמור את הסרטון, הסרטון טוב. תראו כמה ווינס יש לי, אני מטורף. טוב, אז עד לכאן הסרטון,
כמו שאתם רואים, אני כבר עם הסקין הזה די הרבה זמן. אני מתכוון להישאר מסקין את זה עד תמיד, כאילו לא לשנות אותו, כי אחרי זה יש סקינים מכוערים וזה, אני לא אוהב להחליף, אז נראה לי אני אשאר איתו. אני אוהב את הסקין הזה. איזה ילד אחד שהכרתי אותו במיינקראפט הראשון עשה לי, הוא עשה לי ואז הוא פרש ממיינקראפט, יוטיוב וסקייפ, לא יודע איך הוא פורש מסקייפ, אבל בסדר. טוב, אז עד לכאן הסרטון. אם אהבתם תנו בלייק. אני מקווה שהשארת יוטיוברים ייפתח בימים הקרובים. אני אצלם את זה בשבע בבוקר ביום, שכחתי מה יום היום, יום חמישי 16 לראשון. אז אני מקווה שהשארת יוטיוברים ייפתח בזמן הקרוב. כמובן שאני אעשה דף הרשמה, טופס כזה מיוחד אני אעשה. הרבה אמרו לי שאם אני רוצה לפתוח שרת יוטיוברים, עכשיו אני באמת אפתח שאת השרת. האחסון, בטח שזה מאוחסן, אני פותח שרתים רק מאוחסנים. אם זה לא מאוחסן, אין סיכוי שאני אפתח. ליונוס, אני יודע שיש בתקופה האחרונה הרבה לאגים. בואו נתחיל מההתחלה עם 24 איש. נעשה ש-20 אנשים יכולים להיות, כי אם זה יהיה 24 איש, יהיה טון הלאגים, יהיה מטורף. אז עדיף נעשה בהתחלה 20. אחרי 20 נסגור את הרשמה. נראה אם מישהו, קצת יש לנו חששות לגביו, נעיף אותו. לא נוציא אותו, לא נעיף. כי באמת, למה לא פתחתי שרת יוטיוברים עד היום? כי לא רציתי, נכון שהיה לי מיינפוינט כזה, היה הרבה גריפרים, היה גנבים, אני לא אוהב את זה בגלל זה, אני לא אוהב לעשות שרת יוטיוברים. בגלל שנושא השרת משקיע בו, מחפש את הילדים, מחפש ילדים כדי שהם יתקבלו לשרת, בסוף אני מקבל גריפרים שעושים את כל השרת וזה, אם אתם הייתם בשרת יוטיוברים ועשו את זה לכם, זה לא נעים. וגם, שמעו, אני לא רוצה שיהיה מריבות. נעשה שיחה קבוצתית. כל מי ש... זה, כל מי ש... איך נגיד? רוצה... נגיד, יש גריפר, אז נעשה את את הקבוצה בסקייפ, שכולם יהיו. נדבר לפעמים. נעשה דברים מגניבים. וגם ירין זדף, לא בטוח שהוא יהיה, אני לא נראה לי שהוא יהיה, הוא לא יהיה אדמין נראה לי, יכול להיות שהוא יהיה, אבל לא בטוח. טוב, אז עד לכאן הסרטון, אם אהבתם תנו בלייק, אם אתם רוצים להמשיך לתתקן בערוץ, תנו סאב, אז יאללה ביי.